ברוכס דף ד', השיעור מתחיל בעזרת השם, דף ג' למד בייז, 13 שורות אחרונות. למדנו בשיעור הקודם, דוד המלך אומר, חצוי סלי לא אוקום לא ידו יסלוח. שואל את הגימורה, ודוד מאבי יודה פלגד דלי לאימאס, הוא ידע לכוון ביוק חצוי ס? אשתם מוישה רבינו לאבי יודה. נכסיב, מוישה רבינו אומר, כחצוי סלי לא אני יויצה בסויך מצרים. מהי כחצוי ס? משמעות של בערך בחצוי ס. אילי מדאומה לי קודשו בריחו כחצויס, מי כספיקה כפש מאי? אלא דאומה לי בחצויס, הקודש ברוך הוא אמר בחצויס אני יויצה. ועושה איום מוישה רבינו ואומר כחצויס, על ממספקה לי. ודוד אבי יודע. מתרץ את הגימורה, דוד סימון נאבה לי. דאומה רב אחר ברביזנה אומר רבשי מחסידה, כי נויר או יוטולוי למעלו ממיתוסו של דוד. וכי מי שהגיע חצויס לילו, בו רוח צפוי ניס ונוישב אסבוי ומנגן מאילוב. אומר רשי הגימור בבבסר אומרת, ארבע רוחו יש מנשפס בכל יום ויום. שיש אויס רישוינס של יום מנשפס רוח מזרוכיס, שיש אחרוינס רוח דרוימיס, תחיל הסלילה רוח מרוביס, בחצויס הלילה רוח צפויניס. והוא העמיד את הכינור בזווית שמגיע רוח צפויניס בדיוק בחצויס, היא נושבת בכינור והוא מנגן. מיד הוא יועמד ועוסק בתוירו עד שעול עמוד השוחר. כי אם שעול עמוד השוחר נכנסו חכמי ישראל אצלוי, להתייעץ בעניוני הציבור. באחד הימים אומרו לוי, אדוננו המלך, עמכו ישראל צריכים פרנוסה. אומר להם, לכו והספרנסו זה מזה. אומרו לוי, אין הקוימץ מזביע אסערי. והבח מביא כאן מרש"י שתי פירושים. או קוימץ הכוונה מלוא קומץ היד, זה לא מספיק להזביע את הארי, או קוימץ לשון חגב. חגב אחד לא יכול להזביע את הארי. עוד משל אמרו לו, ואין הבויר משמאל מחול יוסי. רש"י מפרש, כפי שטויסס מביאים את רש"י, שחופרים בור, רוצים למלות אותו בחזרה עם אותו אפר שחפרו, הבור לא מתמלא לגמרי. וטויסס מקשים מה הדמיון. שם מדובר באותו אפר, כאן מדובר שהעשירים ייתנו לעניים. לכן טויסס מפרשים באופן אחר. אין הבור משמאל מחוליוסוי מן המים הנויבים בוי. צריכים שיגיעו מים ממקום אחר כדי שכל הבור יתמלא. גם כאן לא מספיק הממון שיש בכלל ישראל לפרנס את כולם. אומר להם, לכו פישטו ידיכם בגדוד. לכו תצאו למלחמה בזרים שגרים בארץ ישראל. מיד יועצים באחיתויפל. תיעצו עם אחיתויפל, אומר רש"י, איזה הדרך ילכו, איך הציבו מצב ומשחיז ותכסיס עם ערב מלחומו. ונמלוכים בסנדרים, אומר רש"י, נוית לי מהם רשוס כדי שיספללו עליהם. ושויאלים באורים ותומים אם יצליחו. אומר רב יוסף, מה יקרו שזה הולך הסדר? כתוב ואחרי אחיתויפל בניור בניויודו ואביוסו ושר צובו למלך יויוב, כך כתוב בפוסק. מפרש את הגימורה, אחיתויפל זה יועץ, וכן אומר ואצס אחיתויפל אשר יועץ ביום ימוהים כאשר איש על בדבר האלוהיקים. בניור בניויודו זה סנדרים, היה אב בזן, ואביוסו אל אורים ותומים, הוא היה כהן גודל בזמן הזה עד מלחמת אבשלום. אז הוא שאל ולא יולסלוי, ושאל צודק וולסלוי, אז הוא נסתלק מן הכהונה. מביאה גימור עוד פוסיק, שקודם שואלים את סנדר ואחר כך את הכהן גודל באורים ותומים. וכן הוא אומר, ובניור בניו יודו, על הקרייסי ועל הפלייסי. קרייסי ופלייסי זה אורים ותומים. בניור בניו יודו הוא לפניהם, על הקרייסי ועל הפלייסי. ולא מוניק שמום קרייסי ופלייסי. קרייסי שקוירסים דבריהם. אומר רש"י שאומרים דבורים קצובים וגמורים שלא יפחסו ולא יוסיפו. פלייסי שמופלואים בדבריהם. ואחר כך כתוב בפוסיק שר צוב על המלך יויוב הוא מוליך את אנשי המלחומה אחרי שעשו את כל הסדר שהתייעצו ובסנדרן ובאורים ותומים. עומר רבי צחוק ברדה ואמר לו עומר רבי צחוק בריידר אבידי. מה יקרו שכינו רעותולוי למעלו ממיתוסו של דוד? כתוב בפוסיק דוד המלך אומר אורו כבוידי. אומר רש"י, אל תסכבדי בשינו כשאר מלוכים. אורו הנבל וכינור, או אירו שוחר. שאר מלוכים, אומר רש"י, השחר מויר ערון. ואני מויר ערס השחר, אני קם לפני הבוקר, אני קם כבר בחצויס. ולפי דרך אחת, הוא כבר קם בתחילת הלילה. רב זירו אומר, תירוץ אחר. מה שהקשנו, מוישה רבינו לא ידע, ודוד המלך כן ידע מתי חצוס. מוישה לא ילמה ויודע. ודוד נעמה ויודה, אפשר לדעת מתי חצוס. וקים דדודה ויודה קינו לא מולי, לאיסעור המשנוסי. אומר הריטבו רב זירי לשיטוסו, שהוא פירש, למדנו בשיעור הקודם,
שעד חצויס היה מסנמנם. היה צריך משהו שיעיר אותו, הכינור היה מאיר אותו. וכיוון דמוישה ויודה לא מולה למימה ככה צויס. מוישה כוסו והרשם הוא איתו הצטגניני פרוי. אומר רשי, אם אני יודע לך ונשו, הם אינם יודעים לך ונשו. וקודם שיגיע חצויס, יהיו סבורים שהגיע. ועדיין לא יבוא המעקה. ויאמרו מוישה בדויו. לכן עדיף לומר ככה צויס, ואז הם לא יוכלו לומר בדויו. דאמר מה למד לשון חולוי מר אין יודע, שם אותי סבד וסרוכז. עדיף לומר אין יודע. תירוץ אחר, רב אשר אומר, מוישה רבינו אמר ככה צויס, הוא לא התכוון ככה צויס בערר בחצויס. הקוף של ככה צויס זה קוף הדמיין. הוא אומר, הוא עמד בלילה לפני זה, בפלגי, אורטד את ליסה נגי הרבייסה, בלילה שבין יום י' ג' ניסן ל-י' ד' ניסן, אבי קוי, באותו לילה הוא עמד, ואוכה קומה מוישה לישראל. אומר הקודש ברוך הוא למוחו, ככה צויס הלילה. כמו עכשיו בחצויס, מחר בחצויס, כי ההידנה, אני יוצא בסוריך מצרים. הזכרנו שדוד המלך התעסק בשורס וסישבוכויס מחצויס, מביאה גמור עוד רושה. לדוד שומרו נפשי ככל סידוני. לוי ורבי צחוק נחלקו איך לפרש את הפוסיק. חד אומר, כך אומר דוד לפני הקודש ברוך הוא. ריבונו של עולם, לא יכול סידני, שכל מלכי מזרח ומערב ישנים עד שלוי שויס, ואני חצויס לילה אוקום לא ידוס לך. וידוך האמור השני פירש כך. כך אומר דוד לפני הקודש ברוך הוא. ריבונו של עולם, לא יכול סידני, שכל מלכי מזרח ומערב יושבים אגודויס אגודויס בכבודם, ואני יודעי מלוכלוכויס בדם. נשים באו להראות לו מער אדומים, האם זה תומה או איתו, לא כל מער אדם נידו מתמה. ובשפיר, למדנו בנידה, זה אוי רבלד, שהצומויס והגידים והבוסו ניצורים בסויך אומר רשי, ויש שפיר שאם משם מפילה אותו, היא נטמאו לידה, יש שפיר שלא, צריכים לבדוק אם מרוקם או לא, באו לדוד המלך שהוא יבדוק, ובשיליה, אישה שמפילה שיליה, זה השק שבו מונח העובר, יטמאו לידה, כי אין שיליה בלא יבלד, אבל השיליה צריכה להיות בשיעור מסוים, אם פחות מהשיעור, אין בזה ולד, וזה לא מטמא, באו לדוד המלך והוא התעסק עם זה, וכל ההתעסקות הייתה כדי לתאי ראשו לביילו, ולא יועיד, אלו כל מה שאני יועיסה, אני נמלך במפי בוישס רבי, והוא אומר לו, לפני שאני פוסק הלכה, אני שואל אותו, מפי בוישס רבי, יופי דנתי, יופי חייבתי, יופי זיקיסי. לשונות אלו שייכים לשאלות בדיני מומנס, בדיני נפושס. יופי תיהרתי, יופי תימסי, בדיני תומה ותארה. ולא יבוישתי לשאול כל דבר. אומר רבי ישע ברידר אבידי, מה יקרוא שהוא שאל כל דבר מפי בוישס? כתוב בפוסיק, והדברו בידו יסכו אומר דוד המלך, נגד מלוכים, הוא דיבר עם תמידי חכומים, ולא יבויש אם הם יוכיחו לי שטעיתי. תונה, לא מפי בוישס שמוי, אלא איש בוישס שמוי. ולא מוניקו שמוי מפי בוישס, שהוא ימבייש פני דוד בהלוכה. מפיו יצא בוישס, כי לפעמים הוא הוכיח לדוד שוטה. לפי כוח, אומר רשי, בזכוס שהוא דוד מקטין עצמוי זוכו, זוכו דוד ויוצא ממנו קילוב. הלו בן קילוב. ואומר רבי יוחנן לא קילוב שמוי, אלא דוניאל שמוי, כמו שמוכח בפסוקים, כמו שמביא רשי. ולא מוניקו שמוי קילוב, שהוא מחלים פני מפי בוישס בהלוכה. מחלים אוב, אוב, אוב בהלוכה, אוב בוירויס, הוא השיב למפי בוישס, הוא הצדיק את דוד, ואולוב אמר שלמה בחוכמו סוי. שלמה המלך אומר מה שדוד המלך אביו, כביוכל אומר, בני עם חכם ליבחו, ישמח ליבי גמוני. ואומר חכם בני, ושמח ליבי והושיבו חורפי דובו, חורפי זה מפי בוישס, הוא ישיב למפי בוישס בחזרה. שואלת הגימורה, מה הבנו שדוד המלך קורא לעצמו חוסיד, ודוד מקורא לנשי חוסיד? והוקסיב, לולי האמנתי לירויס בטוב השם בארץ חיים, לולי שהייתי יודע שאני עתיד להיות בטוב השם, בואי לו מאבא, כבר תורדוני מעיר אוסחו, הייתי מאבד את העיר השומיים. אבל בגלל שאני מאמין שאני עתיד לראות בטוב השם, אני לא מאבד את זה. ותונה משמיד רב יויסי, לומו נוקוד על לולי. יש שתי נקודות על לולי, על הלמד והאלף. והכלל בתנך שיש נקודות זה בא למעט, זה בא להפחית את מה שכתוב. כאילו שכתוב, לא יאמנתי. אומר דוד לפני הקודש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מובטח אני בכל שאתה משלם סוך אותו לצדיק אם לא עושה דלובי. אבל אין לי יודע אם יש לי חלק ביניהם אם לאו.
איך היה לו כזה ספק? הרי אומר שהוא חוסיד. מתרץ את הגימורא שמו איגרו עם החטא. לאוי לו מוחזק ביודו שהוא חוסיד. למה הוא הסתפק מירא בטוב השם? כי הוא ירא שמו יכתו ואיגרו עם החטא מלירויז בטויב, אומר רשי. כדרב ינקה ברידי. דרב ינקה ברידי רומה, כסיב. הקדוש ברוך אומר לינקה בובינו, והנה אונויכי אימוך ושמרתיכו בכל השתי לך. הוא כסיב, הוא שמע שאיסוף רודף אחריו, והירו יעקב מאויד. למה הוא חשש? הקדוש ברוך הבטיח לו אונויכי אימוך. אומר שמו איגרו עם החטא, יכול להיות שאחרי אבטוחה חטאתי, ואבטוחה כבר לא קיימת. כדתניא אומרים בשיר הסיים, עד יבוא רמך השם, עד יבוא רמזו קוניסו. עד יבוא רמך השם זו ביור ראשונו, שנכנסו לארץ ישראל בפעם הראשונה. עד יבוא רמזו קוניסו זו ביור שניו, שנכנסו בפעם השנייה בימי עזרא, אחרי הגולס. מכאן אומרו חכמים, שתיהם כתובים אחד אחרי השני, ראו אם היו ישראל לאוסס להם נס בימי עזרא, כדרך שנעשה להם בימי יהושע בן נון, שיכנסו לארץ ישראל ביוד רומו. אלא שגורם החטא, אומר רשי, ולא יולכו אלא ברשוס קוירש, וכל ימי מלכי פורס נשתבדו להם לקוירש ולאחשווי ראש ולדור יובש או האחרון. למדנו במשנה והחכמים אומרים, עד מתי אפשר לקרוא קריאת שמע של הערביס? עד חצוס. שואלת הגימורא, חכמים כמן סביר לו? כאיזה טען הם סוברים בפירוש הפוסיק בשוך בכו? עיקר רב לזר סביר לו שהוא מפרש בשוך בכו. כל זמן שבנו אדום הוא הסכים לילך ולשכב, זה מקדים וזה מאחר. לימור קרב לזר, הסוף השמור הראשונו. אומר רשי, כל שדי תולי שם, כבר שוכב ויושן, זה הזמן שהם מתעסקים ללכת לישון. ועיקר רבון גמליאל סביר לו שהוא מפרש את הפוסק בשוך בכו כל זמן שבנו אדום שוכבים, וזה כל הלילה. לימור קרב גמליאל, עדה לא יישא שחר. אומרת הגימורא לא ילום קרבון גם לי אל סביר לו. והוד כהם רעת חצויס כדי להרחי כסו הודו מן האווירם. כדתניה. חכום ממוס הוא סייג לדבריהם. כדי שלא יהיה הודו בו מן הסודה בערב, והוא אמר, הילך לבייסי, והוא יחל קימו, ואשת קימו, ואישן קימו, אחר כך אני אקום, ואחר כך אקו קרישמה ואספלו, אני אתפלל מייריב. ובאמת מה יכול לקרות? וחויטפתו שינו, ונמצו יושן כל הלילה, הוא מפסיד קרישמה. עכשיו שתקנו שאפשר לקרוא רק עד חצויס, מה קורה עכשיו, אבל עוד אומבו מן הסודה בו ערב, נכנס לבייס הכנסס. ואם עדיין לא הגיע הזמן של קריאה שמעה, אם רוגי ליקרויס, לקרוא פסוקים, חומיש, קוירה, אם רוגי לישנויס, משנייס, שוינה, אחר כך מגיע הזמן וקוירה קרישמאו, מספלל, ואיכל פיתו עם מבורך. וכל אויבר על דברי חכומים, ולא נוהג כך, חייב מי זה. שואלת הגימורא, מה ישנה בכל דוכתה דלוי קוטונה שמישהו עובר על דברי חכום עם חייב מיסה, ומה ישנה אוכל דקוטונה חייב מיסה? אומרת הגימורא, איבו יסיימה, משום דאי כאוינס שיינה. כאן יש יצרור המיוחד ללכת לישון. לכן מזהירים, חייב מיסה. ואיבו יסיימה, להפוקה ממנדאומה, תפילה סרוויס רשוס, כמו שנראה בדף חוב זיין, קומש מלון דחויבו יש חובה להתפלל מייריב. הומה מה למדו בברייסה? קוירה קריאת שמע ומספלל. מסייע לי לרבי יוחנון, דאמר רבי יוחנון, איזו בן עולם הבא, זה עשוי מרגעולה לתפילה של הערביס. בשחריס, ברור, כל שכן לכול העלמה צריך לסמוך גאולס מצרים ל-18. צריך להגיד קרישמה וברכה סגועה לישראל ואחר כך 18 ולא להפסיק ביניהם, כי עיקר גאולס מצרים הייתה בשחריס, כמו שכתוב, ממוחרס הפסח יוצאו בני ישראל. אלא רבי יוחנן מוסיף שגם בארביס צריכים להסמיר גאולה לתפילה. צריכים להתפלל, לומר קרישמה וברוך יסוע, ומיד אחר כך להתפלל 18. ורשי מביא סמיך אז גאולה לתפילה רומזו דוד בספר תהילים. היא קפיטל יוטס, כתוב השם צור וגויאלי. מיד אחר כך מתחיל קפיטל חוף, יענך השם ביום צורו. מזכירים גויאלי, ואחר כך יענך השם מבקשים בקושס ב-18. מביא רשי מברוכס ירושלמי. מי שאינו סוימר גולה לתפילה למה הוא דוימה? לאוי אבוי של מלך שבו ודופק על פי סחוי של מלך. יוצא המלך ומוצא שאיפליג, הוא כבר לא נמצא בדלת. אף הוא איפליג. אלוהי עודו מקרב לקדוש ברוך הוא אילוב, הוא מרצהו בתשבוך חויז וקילוסין של יציאס מצרים, והוא מסקרב אילוב, הוא באוידו קורב אילוב, יש לו לדבוי הצרוך חוב להתפלל 18. זה שיטס רבי יוחנון. ויש סייעת מהברייס אל רבי יוחנון. רבי יושע בן לוי אומר, תפילויס באמצע תקנום. תקנו את כל התפילה של 18
בין שתי קרישמס, קרישמס של שחריס, אחר כך 18 של שחריס, 18 של מינכה, 18 של מייריב, ורק אחר כך קרישמו ברכויסר. ומייקו מפליגה, איבו יסי מקרו, איבו יסי מסבורי. איבו יסי מסבורי, דרבי יוחנן סובה גאולה מאות אינה מהווה, אלו גאולה מאייס אלויה ואלו הצפרי. בלילה, בליל פסח כבר התחילה הגאולה, פרו כבר שחרר אותם. הגאולה השלמה הייתה רק בבוקר. לכן גם בלילה יש חשיבות לגאולה וצריכים להסמיר גאולה לתפילה. רבי יושע בלוי סובה, קימדו ליהווה אלו מצפרי, הגאולה הייתה בבוקר להווה גאולה מעל יסה, ואין עניין להסמיר גאולה לתפילה. ואיבו יסיימם נחלקו בפוסי, קרו. ושניהם מיקרו איכו דורשו. נכסיב בשור בכו ובקומכו. רבי יוחנן סובה מקיש שחיבה לקימה. קרישמה של שחריס לקרישמה של ארביס. מה קימה, מה קרישמה של שחריס? קרישמה ואחר כך תפילה. כי כולם סוברים שבשחריס צריכים להסמיר גאולה לתפילה. אף שחי ונעמה, קרישמה ואחר כך תפילה. רבי יושע בלוי סובר, מה קיש שחי ולקימה? מה קימה קרישמה סומוך למיתוסוי? אף שחי ונעמה קרישמה סומוך למיתוסוי. קודם 18 של ארביס ואחר כך קרישמה זה סמוך למיתה. מוסיף מר ברידה רבינה, כתוב במשנה לאלון על ברכס קרישמה בוערב מבורך שתיים לפונאו ושתיים לאחריו. מה עם השתיים לאחריו? ברכס גאולה, גאול ישראל ואחר כך השכיבנו. על מי אמרס בועל איסמויך צריך להסמיר גאולה לתפילה או לא יקוס סומר גאולה לתפילה דור בועל למימר השכיבנו. מתרץ את הגימורי אמרה. קיבנת קינו רבונון השכיבנו כגאולה אריך תדמי איזה כאילו ברכה ארוכה ביחד עם גאול ישראל. די לא יתאי מאוחרי, שחריס שלכולה על מצחים להסמיך, איך הם רוצה סומך? ואומר רבי יוחנן, בתחילו בתחילת התפילה, בתחילת תפילת העמידה, הוא אומר השם ספוסי תפתוך. ולבסוף הוא אומר, את הפסוק יהיו לו רוצה למרפי. אלא סומכים לתקינו רבונו למימר השם ספוסי תפתוך, כתפילה אריך תדמי, וזה לא יפסק בין הגאולה לתפילה. וכנה מקים לתקינו רבונו למימר השכיבנו, כגאולה אריך תדמי. מסיף רבינו יוינה, שבליל פסח שהייתה מקס פחוירויס, היהודים נכנסו לפחד ומתפללו לקדוש ברוך הוא. וכנגד זה תקנו את ברכס השכיבנו. ומילא שייך את ברכס השכיבנו לברכס גאול ישראל, גאולה אריך תדמי. הזכרנו שמי שמסמיר גאולה לתפילה הרי הוא בנו למבוא. הביאה הגמרא עוד דבר. אומר רבי לא זומר רבי אבינה. כל אימר תהילו לדוד. את המזמור תהילו לדוד בכל יום שלוש פעמים. אומר רשי כנגד שולש תפילויס. ולמעשה אנחנו אומרים בשחריס פעמיים במנחה ובמערב לא אומרים אשרי. מרשו מעריך להסביר למה. מובטח לו אישו בן אוי למבוא. מהי טיימה? מה החשיבות של המזמור הזה? אילי ממשום דאסיה באלף בייז, מסודר לפי אלף בייז, תהילו לדוד ארוי ממחו אלף, אחר כך בכל יום אבוחקו, ככה כל האלף בייז. נעימה אשרי סמימי דורך. קפיטל קוף יוטס דאסיה בתמנאיה אפין. שמונה פנים, כל אות מהאלפה בייסה אומרים שמונה פסוקים. אלו משום דאיז בפויסח יסיודכו, שזה שבר גודל שהקדוש ברוך הוא זן את כל בוי אוילום. נעימה הלל הגודל, קפיטל, אוידו לשם כיתויב, תכסי בינוי סיין לחם לכל בוסו. אלו משום דאיז ביתרתה, בקפיטל תהילו לדוביד, אנחנו מוסיפים, מתחילים מאשר ישו ויסחו, יש לו את שתי המעלות, הוא מסודר לפי אלף בייס, שזה יש לזה חשיבות מיוחדת, וגם יש בו ישבח אחונס מוזן לכל חי, ובאמת כתוב שהכוונה בפוסיק פסח סדכו מעכבת. אומר רבי יוחנן, מפני מה לא הנה מר נון באשרי, יש את כל האלף בייס, נון אין, מפני שיש בו מפולוסון של סויני ישראל. נכסיב, נון יש פסוק אחר שמתחיל בנון, נופלו לא יסויסיף קום בסולס ישראל, לכן לא הוזכר נון באשרי. במערוב ומתרצה לאוכה. מפרשים את הפסוק בדרך טובה. נופלו ולא יסויסיף לינפולויד, קום בסולס ישראל. אומר רב נחמן בר יצחוק, אפילו אוכה, אפילו שדוביד דילג על האות נון, חוזר דוביד הסומכו ברוח הקוידש, שנאמר אחרי הדילוק של נון, מה כתוב בפסוק? סוימך השם לכל הנויפלים. עד כאן דף דלת.